מצאנו לברר איך השפיע רפורמת אופק חדש על בית הספר אלומריה בטירה. אני חושבת שזה משאב כל כך אדיר לבית הספר ולתלמידים. עכשיו אנחנו יכולים לתת מענה לכל תלמיד ותלמיד מבחינת לימודית, מבחינה חברתית, מבחינת רגשית, מכל מבחינות. רצינו להבין כיצד מממש בית הספר את המשאב של השעות הפרטניות שנוספו למערכת, ואיזה שינוי חל בעקבות יצירת קבוצות הלימוד הקטנות. את קבוצת המנהיגים של הרשות הירוקה פגשנו בכניסה לבית הספר. מסתבר שהחברות ברשות הירוקה גורמת גם לתלמידים לפרוח. השינוי נובע מאיך אני נותנת להם להיות אחראים. שהם, יש להם תפקיד בבית הספר, תפקיד ממש ממש חשוב. Hila plays the guitar, she is a musician. מעבר ללימודים בקבוצות קטנות במקצועות הלימוד, הוחלט בבית הספר לשים דגש על צורכיו הרגשיים והחברתיים של כל תלמיד. הבנות האלה הן מצטיינות מבחינת לימודים, אבל הן ככה מבחינת אישיות, יש להן קצת חוסר ביטחון. חוסר ביטחון, כן. אז אמרתי ככה, אני אתחיל ללמד אותם שיטות באומנות, לגזור, לקשט, לדביק, וזה נותן להם פתיחות גם אם אני מייצר מוצר שלם, אז אני יכולה לעמוד ולהגיד מה שאני רוצה. כל הצורה לנחלה, הל תלעבינה מעי? אחת מהבוכת, מורה לגיל הרך ומטפלת באומנות, מתמוגגת מהשעה הפרטנית בה היא יכולה להגיע לכל תלמיד. היא רק מצטערת שהיא כתלמידה לא קיבלה את מה שהיא נותנת היום לתלמידיה. היום, בקבוצות הקטנות אנחנו מדברים, מוצאים, עושים, אומרים, זה עוזר, זה נותן כוח פנימי. זה עוזר לרגש והכוח הפנימי. ואני אוהבת הכוח הפנימי הזה, למה היה חסר לנו? את שעת החינוך בבית הספר מקדיש כל מחנך להעברת ערכים בקבוצות קטנות. הגענו לשעת מחנך בנושא שיתוף פעולה. הערך החודשי של החודש הזה זה למידה תוך קבוצות. כמה חשוב להיות יחד ולעזור אחד לשני ובאמת להצליח בעבודה תוך קבוצה. ולהבדיל בין עבודה קבוצתית ועבודה יחידנית. יש פה ילד, קוראים לו עלה. עלה עושה פה עבודה יחידנית, הוא עובד לבד. ואחרי כך נדבר ונראה איך הרגישו שהיו בקבוצה ואיך הרגיש שעבד עבודה יחידנית ונראה את ההבדל. עכשיו אם אנחנו נכנסים או נפגשים עם מחנכת כיתה אצלי בבית הספר, היא תדבר על כל תלמיד ותלמיד ועל הבעיות שלו ומה מציק לו ומה לא אוהב ומה יש לו בבית. כל הדברים האלה לא היו קודם. השינויים שחלו בבית הספר אלומריה ברורים, הישגי התלמידים עלו, האקלים הבית ספרי שופר, האלימות ירדה. לפני 20 שנה לא כל כך הרגשתי שהתלמיד צריך דמות כמו אמא לדבר איתה. היום בגלל הלחץ בחיים שלנו, אבא עובד, אמא עובדת, אין לו בן אדם ככה שישב איתו וישמע אותו מה הוא מרגיש. אז אני רואה שמאוד התלמידים צריכים מישהו שידבר אותו וישמע אותו ולספר לו על החיים שלו. השעות הפרטניות בבית הספר אלומריה שינו את מעמד המורה והחזירו לו את תפקיד המחנך שיכול להשפיע על חיי תלמידיו. יש הרבה ילדים זקוקים לנו כמחנכים וכחברים. אני עם קבוצה קטנת יודעת כמה דברים אני מרגישה וכמה רגשות אני מוציאה וכמה כל כך אני עוזרת להם מבחינה רגשית יותר מבחינה לימודית והם צריכים אותנו. בית הספר אלומריה בטירה זכה השנה בפרס המזכירות הפדגוגית של הסתדרות המורים בנושא הטמעת השעות הפרטניות של רפורמת אופק חדש.